Yom yom mule de tayom yom mule de tayom yom mule de chel riki haklasameach besel la porea ayom yom mule de chel riki riki lo yodei besfaradit o beibrit aval leacher lach al beshanim im briut ahava bepanasa al yedei kol aoavim otach אישה, אימא, מעצבת, ציירת, למה לא גם אדריכלית, בחברה מצוינת. כדאי לדעת שלא חשוב השנים בחיים, אלו את החיים בשנים. ואת קצת יותר גדולה יודעת לעשות את זה. כל הכבוד, מסל טוב, נשיקה, בהרבה חיבוקים. Happy birthday to Ricky. Happy birthday. Dear Ricky. Happy birthday to you. מזל טוב ריקי, עד 120, שלך המון המון כיף, משפחה, ילדים, עדי וכולם מסביב. ואני מוסיפה שגיל 60 זה אחלה גיל, כל הקשיים מאחורייך, כל ההנאות לפנייך. חופשים, בזבוזים, מסעדות, מקומות, ילדים, נכדים. תהני. מזל טוב. מזל טוב. שלום. היום נציג לכם מקום דוגת ביקי. עוגה מעניינת ומדוברת, שתכניס לכם טעם, עניין וחיוך ברגע שתתאמו אותה ותחוו אותה. לפניכם החומרים הנושאים. וניגש להכנת אורגה. בהחלט, ניגש. נבחר בקערה גדולה שתכיל את המרכיבים הרבים. נתחיל בכוס של אבקת דינמיות. כוס גדולה של העזה. שקית של סקרנות. כף גדולה של מתיקות. קורט של חריפות. חופן אלים של רעננות. כפית קדושה של הומור. חבילה גדולה של אופטימיות. מנה עשירה של אסתטיקה. סלסילה של חוויות. ולא נשכח, אבקת אפייה, כדי שהעוגה תצא לדברה. מערבבים היטב את כל המרכיבים ונותנים לזה כמה שנים להסתפק. עוגת ריקי אינה שלמה ללא מרכיב נוסף וחשוב לעיצובה ולעיצובה של העוגה. הלא הוא ללא בן זוגה. ערבוב של שניהם ייצור את התוצאה המושלמת. והרי לפניכם ומעליה נישאים באהבה הדוד הבנים הלויים, טלי ודן. מלאת צבעוניות ואופטימיות וחיות. אני
אנחנו כבר טעמנו טעמים רבות, ונהננו בכל פעם מחדש. מאחלים לך, ריקי, שהטעם הטוב הזה יישאר לעוד שנים רבות וטובות. מזל טוב. מזל טוב. קרה, יום הולדת שמח, רצינו לברך אותך ולאחל לך ברכות מכל הלב. שתמשיכי ליהנות ממשפחתך הנהדרת, מבן זוגך המקסים עדי, מילדייך, דני ודן. תמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, בדגש על שמחת החיים שלך. אוהבים אתכם ותמיד נהנים להיות בחברתכם. מזל טוב. להתראות ביחדה. Hola Ricky, felicidades cuñadita, muchas felicidades a una cuñada buena, simpática y además una gran artista. Que tengas una linda celebración con toda tu familia. Felicidades Ricky, que cumplas 120 años en las condiciones en que estás ahora. Te queremos mucho, chao. ריקי, מזל טוב, יום הולדת שמח, עד 120 עם הרבה אושר, הרבה בריאות ואהבה. אני מקווה שיהיה לך הכל טוב, ואני יודעת שמכינים לך חגיגה יפה, תבלו יפה, ואני מקווה שנתראה בקרוב. אני תמיד זוכרת אתכם, ואני שולחת מפה דש חם ומקווה נתראה בקרוב. היי ריקי, מזל טוב. נאוה ומאיה ואני רוצות לאחל לך עוד הרבה שנים של עשייה והתלהבות והתרגשות, שתמשיכי כמו שאת, צעירה בנפש לנצח. ריקי, שלום. רוצים לתת לך מזל טוב ליום הולדת. האמת היא שהיינו נורא רוצים להיות איתכם, אבל פספסנו בכמה חודש, חודש וחצי, אבל אנחנו איתכם כל הזמן, ואנחנו נשמח להיות איתכם פעם הבאה שנבוא לארץ ונחגוג ביחד את ה-60 ונהנה כמו שנהנים כל פעם שאנחנו אצלכם. זה כיף לנו, אז תהנו, שיהיה לכם מסיבה יפה והפתעה. ריקי, un gran abrazo, un beso. Te queremos mucho y que lo pasen muy muy lindo en tu cumpleaños. Pronto nos daremos un abrazo de verdad, todos juntos. Un beso. ריקי חברתי היקרה, מזל טוב ליום ההולדת, בת 60, כבר לא בת 16, יודעת הרבה על העולם הזה, אבל מסתכלת על אתמול כאילו שהיינו עדיין נערות בתיכון. היית הכי יפה, הכי גבוהה, הכי מוכשרת, ובאופן טבעי התחברנו, למדנו לפעמים, בילינו בעיקר בשפת הים, במחששה, אך, היו ימים יפים ימי התיכון. ועכשיו, ממרום גילך, מסתכלת אחורה ורואה את כל היצירה הנפלאה שיצרת יחד עם בן זוגך. ונותר רק לאחל שתמשיכו לחיות בכיף, באושר, עם היקירים שלכם, ובעזרת השם גם נכדים, נכדות, בקרוב. ושנמשיך להיות חברות טובות ולהיפגש רק בשמחות. אמן. אני שותה לחייך וגם בשמו של שוקי. מזל טוב. ריקי יקרה שלנו, יום הולדת שמח. אנחנו מאוד אוהבים אותך, חבל שלא יכולים להשתתף בחגיגה היפה. נזמין אתכם אלינו למרפסת שלנו, שיהיו לנו רק שמחות וחגיגות, בלי שריפות. הנה עכשיו למשל אין נשיקות, אוהבים אותך, עכשיו תורפה פה. הרבה ברכות על
יום הולדת הקרוב, תמשיכי ליצור ולהיות חברה טובה, טובה, טובה. אוהבים אותך. ריקי אהובתי, גם גברים במשפחת גיא רוצים לאחל לך מזל טוב, אז נתחיל עם הכי חשוב, דן. ריקי, מזל טוב עד 120. רציתי להגיד לך, אני אוהב אותך לנצח, ושתהיי תמיד חזקה בחיים לנצח, שיהיה מאוד כיף, וזהו, תודה רבה על הכל. אז אני מת עלייך, אבל את הדברים שלי אני אגיד לך מול כולם כשנהיה ביחד ביום שבת. נשיקה גדולה בינתיים, אוהבים אותך.